מה קורה כולם? כאן פרגאוט, וכמו שאתם יודעים, הרבה זמן לא העליתי, אז אני גם אסביר לכם למה, אוקיי? אני אסביר לכם בעיקרון למה אין לי בוטים, כמו שאתם חושבים בטח שיש לי. אוקיי, שמתי לכם ברקע גיימפליי של בלק אופס 2 בזומבים, לא משהו, כאילו סתם לא יודע, זה מה שאני לשים. בעיקרון אני רוצה באמת להסביר לכם כמה דברים. לפני זה אני רוצה להגיד שקיבלתי אוזניות חדשות. אני כרגע לא איתם, אוזניות של רייזר, את הרייזר קרקן פרו ובלק ווידו המקלדת. אני אשתמש בהם בסרטונים הבאים, כרגע עדיין לא. אוקיי, אז אני בעיקרון רוצה להסביר לכם. דבר ראשון, אני יודע שזה נשמע מאוד מאוד שיש לי בוטים, כי איך זה גוני מישהו עם 30 סאבים הגיע פתאום ל-140. אוקיי, אז חכו רגע, אני אסביר לכם. דבר ראשון, יש לי דוד גיימר שהוא בהתחלה פתח ערוץ והוא לא הכי הצליח לפרסם אותו. יש לו חבר, לא מהארץ, הוא שיחק איתו באיזה משחק, אני לא זוכר, וככה הוא הכיר אותו. ואז הוא הראה לו אתר ממש נחמד שעוזר לו לפרסם את הערוץ. אוקיי, זה אחד הדברים. אני באתי אליו ושאלתי אותו איך אני יכול להצליח בערוץ, והוא אמר לי את האתר הזה לנסות. עשיתי את זה אצלו במחשב, אני לא בדיוק זוכר מה הכתובת, אבל אני יכול לבדוק את זה. אז זה הוסיף לי יחסית הרבה מאוד סאבים, זה אתר מאוד מאוד טוב, מאוד כדאי לכם להשתמש בו. אם אני אמצא אותו, אני אתן לכם אותו בקישור. אוקיי, דבר שני, אתם בטוח מכירים את המושג סאב פור סאב, אוקיי? אז אני עשיתי עם כמה אנשים סאב פור סאב, יש מין קהילה כזאת, לא קהילה, איך אני אסביר לכם? פשוט הרבה אנשים שנותנים לך סאב פור סאב. פשוט ביקשתי ממלא אנשים והם החזירו לי. אוקיי, אני יודע שעכשיו טיפה אני לא מדבר הכי טוב, וזה בגלל שניסיתי להעלות סרטון כמה שיותר מהר, כי לא העליתי הרבה זמן. כי בסרטון האחרון שהעליתי לא היה לי לייק אחד והיה לי ארבע דיסלייקים, ואני די בטוח שזה בגלל זה. טוב, אז אני מקווה שהבנתם. זהו, תירשמו לערוץ. אני עכשיו הולך להשקיע בו טיפה יותר. תודה ויאללה ביי.